בוא נעבור קצת לאמריקה. מה עדיף לישראל, אובמה או רומני? תראה, אני פגשתי את שניהם, התרשמתי משניהם. את אובמה פגשתי בוושינגטון, את רומני פגשתי בארץ בביקור האחרון שלי. אסור לנו להתערב בשום פנים ואופן. במערכת הבחירות בארצות הברית, אני חושב שראש הממשלה נתניהו הכניס את ידו עמוק מדי לתוך הקלפיות בארצות הברית. זה גורם לנו נזק? וזה עלול לגרום לנו נזק, בנוסף למשבר שהוא חולל מול ארצות הברית. ואני רוצה שתדעו, ארצות הברית, ערבה לביטחונה של ישראל, היא נותנת לנו סיוע צבאי, כלכלי, בינלאומי. היא העמיתה הקרובה ביותר של מדינת ישראל בתחומים הכי רגישים. אנחנו לא יכולים לבעוט בדלי הזה. אנחנו לא יכולים לבעוט החוצה מתוך המגרש את השחקנית היותר קרובה בנפש למדינת ישראל, שבאמת מבינה את צרכי האמיתיים של ישראל. והצעתי לראש הממשלה אז בפגישה שהוא מתכנן, להפסיק עם הדיבורים על הקווים האדומים ועל האיומים על הממשל האיראני. במקום לנסות להכריע את אובמה, הוא צריך להכריע את אחמדינג'אד. הוא צריך ליצור קואליציה כנגד אחמדינג'אד ולא כנגד אובמה או כל נשיא אחר בארצות הברית. ולכן הצעתי לו לעשות מאמץ עליון ליישר את ההדורים בהזדמנות הראשונה שהוא יפגש אותו. תגיד, בסיטואציה הנוכחית שנוצרה בין הבית הלבן, בין וושינגטון לבין ירושלים, שזאת באמת זה משבר שאולי לא ראינו כמוהו והכל מרוח על דפי העיתונים ובאתרי אינטרנט ובטלוויזיות, אולי בכלל עדיף לישראל, באינטרס ישראלי, שאובמה כבר לא ינצח? כי תחשוב מה יהיה אחרי שהוא יהיה חזק עוד פעם. עכשיו, אמנון, אתה מתערב שוב במערכת הבחירות. בשאלה הזאת, אתה גורר אותי להתערב במערכת הבחירות בארצות הברית. אני רוצה לומר לכם שהמחויבות של ארצות הברית וגם של הממשל האמריקאי הוא קודם כל למדינת ישראל. הוא קודם כל לאזרחי ישראל. כך הם מתבטאים, כך הם אומרים. הם מוכנים גם לעתים לבלוע צפרדעים של המנהיגים שלנו על מנת להמשיך ולסייע לישראל, כי הם מאמינים במה שהם עושים.